ערב טוב. ערב טוב, שלום. אולי נפתח בהזדהות קצרה. מישהו זוכר איזשהו ציטוט, משפט, תובנה, חוויה שלמדנו בשבוע שעבר, או משהו שקרה בשבוע שקשור לזה. אז נוכל ללמוד מזה, ככה גם להיזכר ולהתחבר, ומפה לעבור לשיחה הבאה. אני יכולה לפתוח. כן. דיברנו על למסור את עצמו ואת כל התנועות שלו ושל אנשי ביתו להשם יתברך. וזה באמת, ניסיתי לעשות את זה כמה פעמים, זה מאתגר. כאילו, זו תנועה בשבילי מאתגרת של למסור, אבל לא לבקר את עצמי, ובכל אופן כאילו לעזוב, שהיה שם גם בשיחה עם אלנתרה, שאחרי שהוא מוסר, אז הוא לא צריך לשאול את עצמו אם הוא עושה נכון או לא נכון. אז יש בזה משהו טוב, אבל יש בזה משהו מאוד מאוד מרגיע אם מצליחים, אבל יש בזה בדרך איזשהו מין מלחמה פנימית כזאת הרגשתי של אני יכולה לעזוב, אני לא יכולה לעזוב, אני יכולה לעזוב, לא יכולה לעזוב, אני רוצה, לא רוצה. כן. זה. אז את מזכירה את המסירה, למסור את התנועות להשם יתברך. זאת אומרת שהשתדל בזה השבוע, אבל ראית שזה לא פשוט, מצד אחד זה משחרר, מצד שני יש בזה מלחמה פנימית, החלק הביקורתי מתקשה ככה למסור גם את עצמו, והוא מגיע ומקשה על התנועה הזאת, כן? כן, טוב. אכן. אני כמובן רוצה גם להוסיף שזה גם לא פשוט לעשות את זה, אבל זה לא להגיד את זה, נכון? זה באמת לתת את זה, לא תמיד זה אפשרי. זה לא שיש איזו חובה לעשות את זה, שעכשיו ראינו פה איזו אופציה, איזו אפשרות, שלפעמים, בשעת רצון, היא עולה. בכלל, כשאני לומדים את הדברים האלו, אני רואה את זה דברים שהם תמיד אופציה. זה לא חייב אדם, כן? אי אפשר לחייב על זה, אלא זו אפשרות שהיא מתעוררת, אז באמת, אז גם את הביקורת אפשר למסור לפעמים, ולפעמים אפשר למסור, אפילו כשאין ביקורת. כן, כרגע זה לא עובד, כן. אבל תודה. עוד איזה תזכורת, הזדהות, שיתוף. אני שלחתי לך, גם פגשתי את זה היום, המשל שלי בחיים, אני באור המפגשים בלימודים, התחלתי גם כבר כמה שנים מתופף, וזה דבר מעניין שככל שאתה משחרר את האחיזה במקלות, אתה יכול הרבה יותר, שנקרא, להיות נאמן למוזיקה ולתופף הרבה יותר. זה נראה הפוך, גם כמתופף בפועל, גם כשאני יודע את זה, זאת עבודה לשחרר. זה ממש עבודה. וזה לקחת את זה, מה שנקרא, אני אומר, לפעמים לוקחים מהלב לידיים, לקחתי את זה גם כן בתור, בשחרור של לתופף, זאת עבודה גם כן לנפש. כלומר, היכולת, מה שנקרא, להתמסר למשהו. פה זה להתמסר למוזיקה, אבל היכולת הזאת, זה הולך איתי כל השבוע מאז שמעתי את ההקלטה, ממש מאז הולך עם זה. זאת אומרת שאתה מכיר את זה מהעולם של המוזיקה, מהעולם של הטיפוף, ששם ככל שאתה משחרר יותר את האחיזה, כך היא חזקה יותר, אפשר להגיד, כן? כך היא מדויקת יותר, אפילו חזקה יותר. אבל זה דבר לא פשוט. ככה הלכת עם זה כל השבוע, וניסית גם את זה להכניס לתוך התנועה הפנימית הזאת. לנגן מתוך המקום הזה, לתופף מתוך המקום הזה של התמסרות, מסירה מלשון התמסרות, זה ביטוי שחידשת עכשיו, כאילו להתמסר לתנועה לגמרי, ולהניח את עצמנו בצד. באמת מוזיקה הרבה פעמים היא דוגמה טובה. אנשים שמחפשים ככה למי שמנגן, איך ההפכים האלה חוברים יחד. כן, באמת, אולי לא סתם אמרו שבני הנביאים היו לומדים מוזיקה, כחלק מה שמופיע בשמואל, עם תוף ונבל, חליל,
כך הם היו מתאמנים לקראת הנבואה. יכול להיות שבאמת המוזיקה היא יותר קל לפגוש בה את התנועות ההפוכות האלו, כן. יפה. טוב, עוד איזה שיתוף אחד אם יש? בסדר. אז אנחנו עוברים היום לשיחה ג' וניתן למישהו לקרוא את זה. אנחנו בנושא מאוד מיוחד היום, כמעט פרדוקסלי, הנושא של אי הידיעה. אנחנו עומדים עכשיו ללמוד ולדעת את אי הידיעה. אז בואו נראה איך הדבר הזה יכול להתרחש. אבל נפתח בקריאה באמת. אני חושב שקריאה היא סוג מסוים של אי ידיעה. כי כשאני קורא, אני קורא את מה שכתוב. אני לא מתיימר בכלל להבין מה שכתוב. היום תהיה לנו משימה שגם אחרי הקריאה, אני אבקש מכולם שהיום לא נבין את מה שלומדים עכשיו. אני אגיד דברים, אני אקרא דברים, אנחנו לא נבין אותם. בואו ננסה לפחות כמה שאפשר לא להבין אותם, ולראות מה קורה כשלא מבינים את מה שלומדים. אז אולי קצת נתחבר למקום הזה של אי ההבנה. אז מי מתנדב, מתנדבת לקרוא את שיחה ג'? נקרא הפליג מאוד בגדולת הבורא יתברך שמו. ואי אפשר לבאר זאת בכתב, ואמר כי לגדולת הבורא יתברך אין שיעור. כי נעשים דברים נוראים בעולם, נפלאים ונוראים מאוד, ואין יודעים כלל. היינו שעדיין אין יודעים שום ידיעה כלל, כלל לא. וגם מה שמובא כי תכלית הידיעה שלא נדע, היינו גם כן אצל כל ידיעה וידיעה, היינו שאפילו כשמגיעים לתכלית של הידיעה, דיינו לא נדע, אף על פי כן עדיין אין זה התכלית, כי זה התכלית הוא רק באותה ידיעה. אבל בידיעה הגבוהה ממנה עדיין לא התחיל בכלל, וכן למעלה מעלה. נמצא שלעולם אין יודעים כלל, כלל לא. ואף על פי כן אין זה התכלית, כי עדיין לא התחיל כלל ידע בידיעות שלמעלה משדות הידיעה שהגיע בה אל התכלית שלא נדע, וכו'. גם הפליג מאוד בגודל מעלת תשובה. אפילו כשנופלים מאוד חס ושלום, וכל אחד נפל למקום שנפל רחמנא ליצלן, ואף על פי כן אסור לייאש עצמו, כי תשובה גבוה למעלה מן התורה. על כן אין שום ייאוש בעולם, כי אם יזכה יהיו נעשים מעוונותיו עניין אחר לגמרי. כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, שנתהפכים העוונות לזכויות, ויש בעניין זה סתרי נסתרות, רק הכלל שמכל הנפילות והירידות שבעולם רחמנא ליצלן יכולים לחזור אליו יתברך בנקל, כי לגדולתו אין חקר, והעיקר שהכל תלוי בו שלא יהיה מייאש עצמו מלצעוק אל השם ולהתחנן ולהתפלל אליו יתברך תמיד. תודה רבה. עוד קריאה? עוד מישהו רוצה לקרוא? אני אקרא. בכבוד. הפליג מאוד בגדולת הבורא יתברך שמו, ואי אפשר לבאר זאת בכתב. ואמר כי לגדולת הבורא יתברך אין שיעור, כי נעשים דברים נוראים בעולם, נפלאים ונוראים מאוד. ואין יודעים כלל, היינו שעדיין אין יודעים שום ידיעה, כלל כלל לא. וגם מה שמובא, כי תכלית הידיעה שלא נדע, היינו גם כן אצל כל ידיעה וידיעה. היינו, שאפילו כשמגיעים להתכלית של הידיעה, דהיינו לא נדע, אף על פי כן עדיין אין זה התכלית. כי זה התכלית הוא רק באותה הידיעה, אבל בידיעה הגבוהה ממנה עדיין לא התחיל בכלל, וכן למעלה מעלה. נמצא שלעולם אין יודעים כלל כלל לא, ואף על פי כן אין זה התכלית, כי עדיין לא התחיל כלל לדע בידיעות שלמעלה מזאת הידיעה שהגיע בה, אל התכלית שלא נדע וכו'. גם הפליג מאוד בגודל מעלת התשובה. ואפילו כשנופלים מאוד חס ושלום, וכל אחד נפל למקום שנפל רחמנא ליצלן, אף על פי כן אסור לייאש עצמו, כי תשובה גבוה למעלה מן התורה, על כן אין שום ייאוש בעולם. כי אם יזכה יהיו נעשים מעוונותיו עניין אחר לגמרי. כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, שנתהפכים העוונות לזכויות, ויש בעניין זה סתרי נסתרות, רק הכלל שמכל הנפילות והירידות שבעולם רחמנא ליצלן, יכולים לחזור אליו יתברך בנקל, כי לגדולתו אין חקר, והעיקר שהכל תלוי בו, שלא יהיה מייאש עצמו מלצעוק אל השם, ולהתחנן ולהתפלל אליו יתברך תמיד.
תודה. אז אני מניח שחלקכם או רובכם גם ראיתם את הקטע הזה מקודם, אז אני ככה לא רוצה שורה לעבור עליו, אלא דווקא לתת נקודות מבט כאלה שונות, וכמו שאמרתי, המטרה כרגע לא להבין, אלא מתוך נקודות המבט האלה לתת גם לידיעה וגם לאי הידיעה להופיע בנו. אז אני רוצה לפתוח קודם כל בהבנת הפשט. בואו, אני אעבור לא בתוך הטקסט, אלא שיקמתי, נקודה אחרי נקודה, מה בעצם כתוב כאן. אז נקודה ראשונה, יש פה פתיחה, יש פה פסוק, אומר, לגדולתו אין חקר. הפסוק הזה בעצם מנחה את הקטע, גם בקטע הראשון של אי הידיעה, וגם בקטע השני של אי הייאוש, כן? של האפשרות מכל מקום לחזור בתשובה. גם שם הוא הזכיר את אותו פסוק, זה סוג של לייט מוטיב כזה, גם שם הוא אומר, בגלל שלגדולתו אין חקר, אז אפילו מהתהום הכי עמוקה אפשר לעלות למעלה. הוא אינסופי. אם הקדוש ברוך הוא היה סופי, אז היינו נתקעים. אבל הואיל וזה אינסופי, זה אינסופי גם למעלה וגם למטה. זאת אומרת, יש שם משהו שמאפשר אפילו במקום הכי הכי הכי, נאפשר לטפס. 2. יש פה איזה חידוש מסוים בהבנה של המילה אין חקר. כי בהבנה פשוטה, מה זה לגדולתו אין חקר? זה ביטוי של להגיד, ביטוי פיוטי, להגיד שמשהו מאוד מאוד גדול. אני יכול להגיד, הבניין הזה גובהו 100 מטר, הבניין הזה גובהו, אבל הבניין ההוא, אין חקר לגובה שלו. זאת אומרת, לעולם לא ביטוי פיוטי שמבטא משהו מאוד מאוד גבוה. אבל רבי נחמן פה קורא את זה אחרת. הוא אומר, זה לא שמשהו מאוד מאוד גדול, אלא אין חקר, זה אומר, אין אפשרות לחקור. אין אפשרות לדעת. יש כאן אי ידיעה מובנית, ואולי אפילו החקירה מזיקה לו. זאת אומרת, אין חקר, זה יכול להיות אי ודאות מובנית, ויכול גם להיות אסור לחקור, אי אפשר לחקור, החקירה תקלקל, כפי שמיד אני אפרט, שזה עוד יותר חריף בביטוי, לגדולתו אין חקר. מעניין, כשאומרים באשרי יושבי ביתך, לגדולתו, זה באשרי, נכון? כן, ככה לכוון בביטוי הזה, גדולתו היא מעבר, אין חקר, לפי מה שמופיע פה. 3. ופה מופיע איזושהי הפתעה. גם המקום של אי הידיעה הוא אינסופי. זאת אומרת, אם מקודם הבנו, טוב, יש משהו, הוא אינסופי, אי אפשר, לא נוכל לדעת. עכשיו הוא אומר, לא רק שלא נוכל לדעת, אלא גם אי הידיעה, יש בו אינסוף של רמות. גם אי הידיעה הוא אינסופי. לא רק שהדבר או הידיעה היא אינסופית, אלא יש אי ידיעה מספר 1, אי ידיעה מספר 2, אי ידיעה מספר 3, ובמובן מסוים, לגדולתו אין חקר, זה אומר שגם לאין חקר אין חקר. זה כאילו אין חקר בריבוע. לא רק שאין חקר, אלא גם המצב הזה, שבו אני לא יודע, יש בו רמות שונות, והן מגיעות עד אין סוף. ופה בעצם מתחיל התיאור הזה, אפשר לראות את זה כמו מעגלים כאלו, אני נמצא במקום מסוים, מעליי אני יכול להתקדם בידיעה שלי, להבין ולהתקדם עד הקצה. הגעתי לקצה, תכלית הידיעה, באופן מובנה, יש שם איזה ערפל, יש שם איזה אי ידיעה, יש שם איזה חלל פנוי. אבל אם צלחתי את החלל הפנוי הזה, הגעתי לידיעה חדשה, למשהו שמקודם לא הייתי יכול להבין אותו. הגעתי לקצה, עוד פעם יש ידיעה. וגם זה עצמו הוא אינסופי. זאת אומרת, ואז האין חקר הוא עוד יותר אין חקר. זאת אומרת, כמה שלא נעלה למעלה ונרד למטה, וכרגע ברמת הידיעה, אחר כך נעבור לחטאים, עדיין לעולם לא נגיע. וזה בעצם ההתפעלות ככה של לגדולתו אין חקר. 4, אז יש כאן הכרה באיזשהו מקום שיקרא מכאן ולהבא אי ידיעה. זאת אומרת, המושג לא לדעת הפך להיות מאיזה תיאור של משהו שלילי, אני לא יודע, אני מצטער, הפך להיות תיאור של מקום, של משהו פוזיטיבי,
כן? איפה אני נמצא עכשיו? מה שלומך? איפה אתה נמצא עכשיו? אני כרגע באי הידיעה. המקום הזה שנקרא אי ידיעה. אני מקווה זה מובן, או שזה לא מובן, כשהאי ידיעה הפך להיות מדבר נגטיבי לפוזיטיבי, למשהו קיים, משהו ממשי, משהו שצולחים, משהו שאפשר להגיע אליו, משהו שמותר להיות. אוקיי, אז זה 4, הכרה במקום. 5, זהו מצב תודעתי או חווייתי, לא ברור, שמגיעים אליו. הוא הכרחי בקצה של הידיעה. זאת אומרת, זה מובנה. זאת אומרת, אם אני לא מגיע אליו, נשארתי באותו רובד כל הזמן. ואני אומר לעצמי, מעניין, אני המון זמן כבר במצב של ידיעה. לא יודע. אז כנראה אני באותו מקום. זאת אומרת, יש משהו שאם שוב, לפי רבי נחמן, אם אני לא מגיע לאיזשהו תהום מסוים, שבו הכל מתערפל לי, אני לחוד בקונספציה הראשונה עדיין. עוד לא עשיתי איזו קפיצה לרמה הגבוהה יותר, או הרוחנית יותר, או הקרובה יותר אל האינסוף. אחרי שהגעתי למקום הזה, לא מבטיח, אבל יש אפשרות להשתחרר, ופתאום משהו חדש מנצנץ. וגם היא הידיעה, היא לא התכלית, היא הדרך לשלב הבא. עד כאן, על דרך הפשט, החלק הראשון של השיחה, שמדבר על לדעת ולא לדעת. החלק השני, וזה מעניין, הוא עובר לנושא התשובה. הוא עושה הקבלה, לא פשוטה, אני לא יודע עד לאן אפשר למתוח אותה, בין שאלת הידיעה והיא הידיעה, לבין שאלת החטא והתשובה. גם מעלת התשובה היא מופלגת, גם היא אינסופית. תראו, זה דבר מדהים. התשובה היא אינסופית. זאת אומרת שגם מהתהום הכי גדול, האינסופי, אפשר להמשיך ולהגיע אליה. יש איזה משהו, זה לא משהו כמותי, זה לא משהו חלקיקי, זה משהו גלי, זה משהו שהוא אינסופי, ובכל מקום הוא נמצא. יכול להיות חידוש גדול יותר ויותר ויותר, כל פעם, וואו, אפילו פה זה נמצא, איך זה יכול להיות? הוא אומר, עולם התשובה הגבוה מעולם התורה, לכן גם הוא אינסופי, זאת אומרת, זה הסבר. הואיל ועולם התורה הוא אינסופי, עולם התורה הוא מבין זה עולם הידיעת האלוקות, אז עולם התשובה עוד יותר גבוה, ככה מופיע כנראה באיזשהו מקום, הוא לא ציטט את המקור, אז ודאי שגם התשובה היא אינסופית, התשובה זה לא משהו שנגמר בזה שזהו, מיציתי, לא, זה אינסופי, זה תהליך שלא נגמר. 8, האם נכון להבין מההקבלה כאן, שהתשובה שייכת לגזרה של אי הידיעה, או שמא החטא שייך לשם, והוא בסיס לתשובה, שהיא הידיעה שאחריו, שגם היא לא תחזיק? אני שואל פה בדרך הרמז, האם יש פה בעצם איזו הקבלה, שבסופו של דבר, אני אומר את זה בזהירות, כי זה נושא רגיש מאוד, אבל שבאיזשהו מקום, הדרך לעבור מעולם של תשובה אחת לעולם של תשובה אחרת, דורש לעבור דרך איזה בחינה מסוימת, שבה בחינה של חטא, שבלעדיה לא נכון לעבור לתשובה הבאה. זה נושא רגיש, על זה היו הרבה, שבתאי צבי קלקל לנו בזה שהוא הפך את זה לתיאוריה לא נסתרת על הגלויה, ובעצם כמעט לא אפשר לדבר על זה בצורה נסתרת, אבל יש כאן איזו הגבלה מעניינת, שהיא אומרת שבסופו של דבר, אם אדם נפל, שווה יפול צדיק וקם, אז זה לא סתם שהוא נפל, אלא הנפילה פתחה אותו למקום של תשובה יותר עמוק ממה שהיה לפני הנפילה. ואם הוא שוב ייפול, אולי זה גם נפילה יותר דקה, אבל אם הוא שוב ייפול, זה עוד פעם ייקח אותו קדימה. אם אני מותח את ההקבלה בין החלק הראשון של השיחה לחלק השני, אז בעצם זה מה שהוא אומר. 9, הוא מציין שהפיכת העוונות לזכויות היא סתרי נסתרות. עכשיו זה ביטוי שכדאי לשים לב, ראינו את זה בפעמים הקודמות, ואי אפשר להסביר דבר זה, או אי אפשר להבין. סתרי נסתרות זה אומר שלהבין את זה כפשוטו, זה יקלקל אותנו. יש דברים שלומדים אותם פשט, דרש, רמז וסוד. נסתרי נסתרות זה אומר שתיזהרו. יש פה אחיזה מאוד מאוד רכה. זכה נעשית לו סם חיים, לא זכה נעשית לו סם מוות. זה הכרזה. כאילו, בואו נבין שאנחנו לא מבינים את זה. את הרעיון הזה, את מה שהוא אמר על התשובה, ועל הכוח של התשובה, להפוך עוונות לזכויות. אני חושב שגם לי רבי נחמן, מי שמכיר
לומד את המושג הזה, הוא מושג בהחלט לא חינוכי, שהעוונות הופכים לזכויות. שזה סיפורים יפים. יצחק, זה הופך לזכויות אך ורק כאשר לא ידעתי אותם, והייתי תינוק שבוי. ממש לא, סליחה אורלי, לא, אבל לא. תשובה מאהבה, לא של תינוק שנשבע. גם תשובה מאהבה. השאלה היא, מה זה תשובה מאהבה? אי אפשר לזייף אהבה. יראה זה יותר פשוט. אני מפחד, אז אני... אבל תשובה מאהבה, כך נדמה לי יש לקיש אומר, או לא זוכר מי, אנחנו זה למדנו. אז העבירות הופכות לזכויות. זה בהחלט מבלבל, בהחלט לא פשוט. ואני מתלבט אם זה הזמן לספר סיפור יפה מאוד. אני אספר את הסיפור הזה. הוא לא קשור... תודה יצחק, אני כבר מודה לך על הסיפור. כבר מודה. עוד לפני שאת שמעת אותו. אז הסיפור על רב לוי יצחק מברדיצ'ב, שהיה לו בעיירה, זה יהודי שהיה בעל עבירה, נקרא לזה ככה, בעל עבירות, ולא התבייש בזה. ובערב יום כיפור מגיע אליו רב לוי יצחק הביתה, אומר לו, תשמע, יהודי יקר, יום כיפור מחר, אתה יודע שאני מקנא בך? אתה מקנא בי? אם אתה תחזור בתשובה, העבירות שלך יהפכו לזכויות. לי אין כמות כזאת של זכויות כמו שלך היו, אם תחזור בתשובה. אמר לו היהודי, רב לוי, בשנה הבאה יהיו לי עוד כמה. חבל עכשיו לעשות את זה. בוא נחכה עוד שנה. אני ארוויח עוד כמה עבירות בינתיים, ועוד יותר אני ארוויח. טוב, בשנה הבאה שוב מגיע לרב לוי יצחק ואומר לו, נו רב יהודי, אמרת שהשנה יהיה לך עוד עבירות, ועכשיו תהפוך אותם לזכויות. קדימה, זה הזמן, בוא תשבור את ליבך למקום. אמר לו היהודי, רב לוי, זה תקף גם בשנה הקרובה, זה לא נגמר. גם בשנה הקרובה אני ארוויח עוד כמה. אז אני מחכה. וככה משנה לשנה, ערב יום כיפור, הוא מגיע אליו, זה הטקס, הוא אומר לו, אני מקנא בך, עכשיו בכלל, אם אתה עכשיו חוזר בתשובה, אתה בשמיים. הוא אומר לו, אתה צודק, אבל שנה הבאה עוד יותר טוב. ואחת מהשנים, באמצע השנה, אותו יהודי חלה, ונטה למות. קוראים לו רב לוי יצחק, כאן היה מקובל אז שמגיע הרב, במקום קטן, אני לא יודע, מגיע הרב ללוות אנשים בפטירתם. רב לוי שומע שהוא הולך למות, רץ אליו הביתה, תופס, אומר לו, עכשיו, אין לך שנה הבאה עכשיו, קדימה, עכשיו תחזור בתשובה. אומר לו אותו אדם, היהודי, רב לוי יצחק, זה לא פשוט. אני רוצה לספר לך משל. משל האדם שקיבל לשמור עורבה של המלך. זה התפקיד שלו. יום אחד הוא ראה קרש אחד, נפל מהתקרה. צריך להזמין עכשיו את הטכנאי. אמר לעצמו, למה לי להזמין עכשיו טכנאי וכל הבלגן הזה? ממילא ייפלו עוד קרשים. כשיפול הקרש הבא, אני אזמין את הטכנאי. למחרת נפל הקרש הבא. שוב אמר לעצמו, חבל עכשיו להתרוח. ממילא ייפול עוד קרש אחד. עד שאני אביא, נחכה לעוד קרש. וככה מיום ליום הוא חיכה, עוד קרש ועוד קרש ועוד קרש נופל, והוא תמיד אומר, מחר, עד שיום אחד נפלה כזו כמות של קרשים כבר, שכל הערובה התרסקה. ואז כבר אי אפשר היה להביא טכנאי, אי אפשר לתקן את הקרשים. אומר אותו יהודי לרב לוי, רב לוי, אני מצטער, חיכיתי משנה לשנה, זה מאוחר מדי. הכל נהרס כבר, אני לא יכול לחזור בתשובה. עצם את עיניו ומת. אמר רב לוי יצחק, זה הייתה החזרה בתשובה שלו. זה שהוא הבין שכבר אי אפשר. נראה לי שהסיפור הזה קצת מכניס את המנגינה הפנימית שיש כמה דברים. ואני עובר, אסתריה, בסדר? וואי, לא, זה לא היה כיף. אני מחכה לסיפור הבא. לא, זה סיפור שכדאי... זה עשה קיבוץ, כן, זה ממש... כדאי להיפתח אליו, זה פותח בסוף. קיבוץ אמיתי. זה האמת, זה התשובה באמת, ככה היא נראית. 8. 9, אמרנו, זה סתרי נסתרות. 10, בסוף הקטע, רבי נחמן חוזר לפסוק גדולתו אין חקר, והפעם הוא אומר, אין חקר לאינסופיות של היכולת לחזור בתשובה. מכל מקום, שוב ושוב, אין קצה לתחתית המדרגה שממנה ניתן לשוב בתשובה. ואולי אפילו עד רבה 3 נקודות.
11, פה הוא מוסיף את מה שגם ראינו בעבר. מה שנשאר זה לצעוק ולהתפלל ולהתחנן תמיד. זה אפשרי בכל מקום, גם באי הידיעה וגם בחטא. זאת אומרת, מה כן אפשר לעשות כשהגעתי לאי הידיעה? הרי לכאורה, אני אבוד, אני משותק, הכל יתערפל, אני לא יודע שום דבר, הכל נגמר. גם שם הוא אומר, אפשר לצעוק, להתפלל ולהתחנן. הבנה שלה, תעזור לי לצלוח את אי הידיעה הזאת. עד כאן הפירוש, הפשט בדברי רבי נחמן. עכשיו אני רוצה קצת... בפועל, מה זה אומר? כאילו, עכשיו אתה במקום של אי ידיעה. סתם, אני עכשיו במקום של אי ידיעה, למשל. אי ידיעה מאוד מאוד גדולה, אוקיי? נכון. להיות בתוך האי ידיעה, לרגע, זה כואב, אוקיי? זה כואב מאוד מאוד מאוד. אז מה שרבי נחמן אומר זה בעצם שככל שאני אשהה בכאב הגדול והאינסופי הזה, אז אני אבין למה אני שם, או מה הכוונה החיובית, או מה הרווח שלי מזה, או מה ברכת הידיעה, או כאילו מה זה. ואת לא יודעת ואני לא יודע, אני לא יודע לאן זה ייקח. אבל מה שאת אומרת נשמע שבאמת זאת הכוונה. זאת אומרת, לקבל את זה. עכשיו, כרגע זה מורכב קצת, הואיל ואני קצת במקרה יודע מה את מתכוונת באי הידיעה שלך, אני לא צריכה לפרט, אני לא בטוח שזה אי ידיעה שבאה ממקום של קצה הידיעה. זה אי ידיעה מסוג אחר. אבל גם אי הידיעה הזאת, הוא אומר, לא להילחם בה. אין טעם עכשיו לבוא ולחפש במה להאחז, בכל מיני אשליות, או כל מיני עוגנים, או משהו כזה. לא ש... תכף, אני בסוף אגיד שזה לא מתאים לכל אחד הדברים האלה, כן? הוא סיפר את זה על עצמו. אבל כן, האפשרות שהוא מציע זה באמת לקבל את זה. אין לי ודאות, אני לא יודעת מה יהיה מחר, אני לא, ועדיין אני מתמסרת, מתפללת, מתחננת, וייתכן שמשהו לא צפוי יקרה. ייפתח לך פתאום משהו שלא לפי התיאוריה שאת מכירה עד היום, או שכן או שלא, זאת אומרת, אין פה חתימה על החוזה שזה יקרה. אבל לדעת שהמעבר, קודם כל זה מקום שהוא לגיטימי, הוא קיים בעולם, ויש לו ערך, והמעבר דרכו הוא א' הכרחי לפעמים, ומה שאפשר לעשות בו בעיקר זה כן, זה לכאוב, לצעוק, לקוות, לייחל, הכל בסדר, אבל לא לנסות לייצר ודאות לא נכונה במקום כזה. עכשיו אני אומר, זה לא אומר שזה הדרך היחידה, יש עוד דרכים. אפשר גם להחליט כמו שמי שמכיר, מחמירים מספק ומניחים יהיה בסדר, ואני הולך עם זה. זה גם בסדר, אבל גם אז אני לא יודע. זה עוד בחינה מסוימת, אני לא מתיימר, אני מעדיף עכשיו ללכת בכיוון פתוח, שמן הסתם זה ייקח למקום טוב. זה כל מיני אפשרויות. פה ספציפית הוא דיבר על שני דברים אחרים, א', על ידיעה שבאה מתוך חקירת יתר, אני אתייחס אליה מיד, ודבר שני, על סוג של בחינת ידיעה שבאה מתוך חטא. הסיפור שלך הוא אחר, זאת אומרת, יש מצב שאני לא יודעת. פתאום הקרקע נסדקה מתחת רגליי, אני לא יודעת מה יהיה מחר. אף אחד לא יודע, אנחנו רגילים לדעת, ופתאום מישהו אומר, אני פתאום רואה שאני באמת לא יודע מה יקרה מחר. זה טיפה שונה, אבל עדיין נראה לי שזה נכון. זה יכול להיות מחלה, זה יכול להיות... כן, בוודאי. מקום שאתה כאילו שוהה בו ואומר, רגע, זה בכלל לא בשליטתי. ואז מה שרבי נחמן אומר, בוא תשהה רגע בתוך הכאב הגדול, המחלה, ויכול להיות, וגם יכול לא להיות. אני חושב שזה לא הנושא פה, אבל זה מתכתב עם הנושא פה. נראה את זה במקומות אחרים, אבל זה מתכתב עם זה. אם את אומרת, מה שקרה, כן, במחלה, שפתאום כל הנחות המוצא שלי נסדקו, פתאום האפשרות להיות אופטימי נעלמה, זה בחינה של ידיעה. כי פה יש איזה דרך חיים מסוימת שפתאום איבדה את הרלוונטיות שלה, ופתאום אין כלום. וזה בהחלט יכול להיות פתח למשהו גבוה יותר שיפתח אחר כך. אם נוכל להיות במקום הזה. אוקיי, זה דברים מתכתבים אחד עם השני, אבל אני אמשיך את זה. אני רוצה קצת להתבונן בכל מיני צורות אסוציאטיביות במושג אי ידיעה. אז אני אפתח בסיפור, שמעשה, זה סיפור שאני חושב סיפר רבי מאלכסנדר, אבל בטח מופיע בעוד כל מיני מקומות כסיפור יממי כזה, מעשה באיזה עיר שהכומר גזר ליהודים,
אתם צריכים לבוא עכשיו, לשלוח מישהו שיתווכח איתי, מי שינצח בוויכוח, לפי זה יהיה ההמשך. אם אני אנצח בוויכוח, אז הכל בסדר, הכל כרגיל אתם ממשיכים. סליחה. אם היהודי, נגיד הרב של הקהילה, ינצח בוויכוח, אז הכל יהיה כרגיל. אבל אם הוא ייכשל בוויכוח, אתם מגורשים מן העיר. כי זה סימן שאתם כת של שקרנים, ואתם... אם הוא ינצח, אז בסדר, לא יהיה עונש. אבל אם אני מנצח, אתם מגורשים מן העיר, ויש כלל לוויכוח הזה. איך נדע מי ניצח ומי לא? יש שופטים, הראשון שאומר, שואלים אותו שאלה, ואומר אני לא יודע, הוא הפסיד בתחרות הזאת. אתה אמור לדעת. יפה, היהודים כמובן לא ידעו מה לעשות, צום, אבל ומספד, את מי נשלח? אז אמרו, הרשע הזה, מה שלא יהיה בסוף הוא ינצח, השופטים מוטים וככה וככה, אז כמו בגמרא, הסיפור על הכובס, הגיע יהודי פשוט, עם הארץ, אמר, אני יודע איך לנצח אותו, תנו לי לשלוח אותו, לא רוצה לגלות, אני יודע איך, יפה. לא הייתה הרבה ברירה, שלחו את היהודי הזה. ואז כל הקהל, כל העיירה מתכנסת שם במרכז, בבמה, יש שופטים וכומר, והכומר רואה את היהודי הזה, בז לו, אומר, מה? מישהו מהארץ כמוך מנסה להתווכח איתי בכלל? אתה יודע מה? אתה מקבל את השאלה הראשונה, ג'סטה. אדם כל כך טיפש שכמוך, קח אתה את השאלה הראשונה. ואז אומר לו היהודי הזה, אדוני הכומר, אתה בטח לומד תורה, נכון? או מקרא. מה פירוש? תגיד לי בעברית את הביטוי, סליחה, תרגם לי, מה הכוונה? ואנוכי לא ידעתי. הוא צוחק, אומר, קשקשן אחד, אנוכי לא ידעתי, זה יכוויס נישט. זה הכוונה, אנוכי לא ידעתי. באותו רגע, השופטים מצלצלים בפעמון, הוא אמר יכוויס נישט, הוא אמר אני לא יודע, כומר. היהודי ניצח בוויכוח, הוא הצליח להוציא מהכומר את המילים, אני לא יודע. שמחה וששון ליהודים, אמרו, איזה גאון האדם הזה, איך הוא התקיל את הכומר. יפה, עושים מסיבת הודיה, שואלים את היהודי הזה, אתה מהארץ, מאיפה הייתה לך הברקה כזאת גדולה, להגיד לכומר, תרגם לי את אנוכי לא ידעתי, והוא יגיד, יכוויס נישט. אמר יהודי הזה, מה פירוש? איזה מין שאלה אתם שואלים? אני לומד את החומש עם השטייט, עם התרגום. הגעתי למילים, אני חושב שזה המילים, אולי אני טועה במילים, אנוכי לא ידעתי. והתרגום שלי ביידיש אומר, יכוויס נישט, אם התרגום שלי לא יודע מה זה ואנוכי לא ידעתי, אז הכומר הרשע הטמא הזה ידע מה זה ואנוכי לא ידעתי? כך אמר היהודי. סיים הרבי מאלכסנדר ואמר, צא וראה כמה גדול כוחו של אנוכי לא ידעתי. עד כאן הסיפור. עכשיו אני רוצה לדרוש את הסיפור בשלוש אפשרויות. האפשרות הראשונה היא מאוד פשוטה. זה סיפור של נס, הרבה פעמים טעויות מביאות להשגחה, מביאות לנס, טעויות מאת השם. אז הנה סיפור על מישהו שהיה מהארץ, טעה, הוא חשב שהוא לא הבין את הסיפור, בעצם הוא עשה צעד כביכול לא נכון, כי הכומר כן יודע מה זה אנוכי לא ידעתי, אבל הקדוש ברוך הוא מגלגל זכות על ידי זכאי, מטעויות יוצאים דברים טובים, זה דבר ידוע, אז זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה להגיד שזה מעבר לטעויות, באמת התמימות של אותו אדם היא זו שהובילה להצלחה. זאת אומרת, הנס שרה דווקא במקום שבו מישהו היה באמת תמים, באמת לא ידע, באמת לא הבין, והתמימות שלו, זה הכוח של התמימות, היא גרמה לנס. אבל יש אפשרות שלישית, שזה לא הפשט, זה כבר דרך הסוד במובן מסוים, הסוד. בסופו של דבר, כל הנחת המוצא של הכומר הזה הייתה שמי שיודע מנצח. זה שיודע הוא הצודק. הנחת המוצא הזאת היא לא נכונה. דווקא מישהו שלא יודע כלום, יכול פתאום להתגלות כמישהו שמצליח להביא את הכומר לידיעה שלו. זה טיפה מפולפל להבין את זה, אבל בזה הסיפור התחבר לי קצת לשיחה הזו של רבי נחמן, ואולי זה מה שרבי אלכסנדר התכוון, צא וראה כמה גדול כוחה של ידיעה. כל הנחת המוצא של ויכוח, שמי שמצליח להביא טיעון טוב יותר הוא המנצח, היא לא הנחת מוצא, הייתי אומר, רצינית. אני מציע לבני זוג, כשהם מתווכחים, או אנשים, אני יודע מה, לי יש איזו שיחה עוד מעט עם מישהי שבצד השני של המתרס, אני יודע מה, האידיאולוגי, אני מראש רוצה להציע, בוא נסכים,
זה שמישהו לא יודע, זה לא אומר שהוא טועה. מותר לי לא לדעת. זה לא מה שאני טועה. יש אנשים חכמים, דיבייטים, יכולים כל דבר להסביר. יש משהו שהוא מעבר לזה. מה שעשתה חוכמה, עטרה לראשה, עשתה ענווה עקב לסולייתה, המדרש אומר. זאת אומרת שהקצה של החוכמה זה ההתחלה של הענווה. זאת אומרת, זה ממש זה לא אומר אם מישהו עורך דין טוב יותר, זה אני מציע לבני זוג, גם לנוכחים פה, שאם יש לכם ויכוחים והשני מצליח לשכנע, אבל אתם מרגישים שזה לא נכון, זה שכנוע לא אמיתי, אז אומרים, זה שאתה עורך דין טוב יותר, לא אומר שאתה צודק יותר. שזה באמת נכון. זאת אומרת, בסופו של דבר, יש משהו שהוא מעבר למילים ולהמשגות. אז נראה לי שהסיפור רומז באיזשהו מקום לדבר הזה. ואני עובר לאסוציאציה הבאה. לא לדעת זה להיות במקום של כנות, במקום של ענווה, במקום של הכרה בקטנות שבי. אין לי תשובה לכל שאלה, ולא חייבת לי, זה המשך של הקודם, ולא חייבת לי להיות תשובה לכל שאלה. צדיק ורע לו, אינני יודע. משה רבינו שואל, ריבונו של עולם, למה רבי עקיבא, זו תורה וזו שכרה? שתוק, כך לה במחשבה לפניי. הכרת המקום האמיתי שלנו מול בורא העולם, היא, אני יודע שאני לא יודע. אני יכול לבקש לדעת, להבין, להתבונן, אבל מראש אני מבין שיש דברים שמעל השגתי. זה נראה לי אולי כוונת המדרש, שמה שעשתה חוכמה, עטרה לראשה, עשתה ענווה עקב לסולייתה. זאת אומרת, איפה שהחוכמה נגמרת, מתחילה איזה ענווה, שאומרת, אני לא יודע. הלאה. מצב מנטלי של מוחין דקטנות. עוד בחינה מסוימת של אי ידיעה, זה מצב שנקרא מוחין דקטנות. יש סיפור על הבעל שם טוב, שהוא נסע באונייה, שעות באונייה, עם המשמש שלו, והייתה סערה, והם הצליחו להינצל, והגיעו לאיזה אי, ושודדים שבו אותם, וקשרו אותם באזיקים, ועכשיו הם לכודים שם על האי. אומר השמש לבעל שם טוב, נו רבי, תעשה איזה מופת, תעשה משהו, תוציל אותנו מהצרה הזאת. אומר לבעל שם טוב, אני מצטער, אני עכשיו במוחין דקטנות. אני לא יודע כלום. אני לא יכול להגיד פסוק. כלום. הכל נשתכח ממני. אומר לו השמש, אז מה נעשה? אז אומר לו, אני רוצה שתגיד בבקשה את האלף בית ואני אגיד אותם אחריך. כי אפילו את האלף בית אני לא יכול להגיד. אני במוחין דקטנות. השמש אומר לו א', הוא אומר א', ב', הוא אומר ב'. בשלב מסוים, מתוך אמירת האותיות הוא התעורר, קיבל הערה, עשה מה שעשה, והשתחררו. האפשרות הזאת היא מאוד מאוד חשובה. זאת מותר להיות גם לבעל שם טוב וגם לכל אחד במצבים של מוחין דקטנות. מבחינתי סיפור כזה היה לגיטימציה שמאוד משחררת. ולא רק זה, אולי מתוך זה יבוא משהו חדש או משהו גבוה. הלחץ לדעת מרחיק את הבהירות, ודווקא ההיתר לא לדעת, נגיד, אינני יודע. הוא יכול להיות, א', הוא מצוין, וב', הוא פתח לתנועה קדימה. 4. יצחק, רגע, אפשר על זה להגיד משהו, לשאול? כן. אני לא מבינה למה אתה אומר שלא לדעת זה מוחין דקטנות, בגלל שאם רבי נחמן מתאר פה את האי ידיעה כאיזשהו נתון, זאת אומרת, אנחנו נמצאים, תמיד נגיע לאי ידיעה, וזה אינסופי. אז למה זה אומר שאני במוחין דקטנות? אולי אני דווקא במוחין בגדלות שאני מגיעה לאי ידיעה, כי אני מבינה שאני לא יודעת. אבל מה אכפת לך להיות במוחין דקטנות שם? זאת אומרת, למה להניח לקרוא לזה, הרי התנועה היא אינסופית במודל שלו, כן? אני אומר, מוחין דקטנות זה ביטוי שאומר, כרגע אין לי. אז אני אמרתי, זה אסוציאציות. יש אין לי של ערפל, אבל מוחין דקטנות זה לקרוא מוחין דקטנות זה אומר שאני לא מתפקדת מהנשמה, שלא הנשמה היא מדברת, אלא משהו מסתיר, משהו ממסך, משהו מפריע לי. בשבילי זה משהו אחר, עדינה. בשבילי, כשאני במוחין דקטנות, זה נגיד כשאני מאוד מאוד דואגת או עסוקה במשהו, אז פשוט גם דברים שאני יודעת אותם, אני שוכחת אותם. נכון, זה מה שהתכוונתי. ואז... כן. אז בואי, דינה, בואי אני אקל עלינו בזה שנגיד, בואו נשאיר את המושג מוחין דקטנות פתוח. בואו לא נדע מה זה, וכל אחד לוקח אותו למקום שלו,
באסוציאציה שאני מציע, לא חייבים לקבל אותה, אז ההיתר להיות במוחין דקטנות, הוא מתכתב עם זה שמותר לא לדעת, ושלפעמים אפילו אנחנו נגיע למקום שלא יודעים. אז נכון שפה בתורה זה מגיע או ממקום של חטא, או ממקום של חקירת יתר, אבל בסיפור אחר זה מגיע ממקום אחר. וכל אחד לפי עניינו יפרש את המושג מוחין דקטנות. אפשר לפרש את המושג מוחין דקטנות במוחין דגדלות, ואז הוא מקבל איזו הערה פתאום. הוא כבר יצא מכלל מוחין דקטנות. עוד מוטיב מסוים של אין חקר, החקירה עצמה מאפילה. החקירה עצמה מביאה למקום שבו אי אפשר לחקור. ופה אני מביא משל מתורת הקוונטים, שמי שמכיר, שזה משל יפה, שלא שאני בקיא בפיזיקה מודרנית, אבל הוא מאוד מתכתב עם המוטיב הזה. אז בעצם, במה שאני לא יודע בפיזיקה, אז למעשה אני חושב בוא נגיד, הקוונטים, אבל למעשה אני מבין שכל אלקטרון וכל פוטון וכל אולי אפילו מולקולות לעתים, יש בו בחינה של גל ובחינה של חלקיק. ואז באותו ניסוי מפורסם, מפציצים, שולחים לקיר פוטונים, ויש שם שני סדקים. ואומרים, אם זה גל, אז הגל הוא לא בשום מקום, גל זה תנועה, אז התנועה בבת אחת מגיעה לשני הסדקים האלה, ונראה אחר כך על המסך תנועה גלית. אם זה חלקיקים, אז אחד ייכנס מפה, אחד מפה, אחד מפה, אחד מפה, ונראה שני מקבצים על המסך באזור של הסדקים, ולא נראה גל. לא צריך להבין מה זה, ממילא אמרתי שהיום אנחנו באי הבנה. עכשיו, שולחים את הפוטונים, ומגלים תנועה גלית. זאת אומרת שהפוטונים לא עברו או כאן או כאן, אלא בו זמנית הם עברו בשני הסדקים. אבל זה מוזר. אז באיזה סדק הם עברו? בואו נתפוס אותם. ואז שמים חיישנים על הסדקים, אומרים בואו נבדוק בכל סדק וסדק, האם הפוטון עבר דרך שם או לא. ברגע ששמים את החיישנים, הפוטונים משנים את התנהגותם. והם הופכים להיות חלקיקיים. הם עוברים דרך הסדקים ויוצרים מקבץ על הקיר ממול, כמו חלקיקים. אם נדלג על כל הפרטים, בשורה התחתונה, דבר שהיה מאוד מוזר בעולם מדעי, אני חושב שחלקו עליו הרבה מאוד בהתחלה, אבל אני חושב שהיום יש כבר מחשבים קוונטיים, זה נחשב כנתון, שיש איזו תופעה טבעית בגודל מסוים, שאם אני לא מסתכל עליה, היא עובדת. היא עובדת בלי שאפשר להבין אותה בהיגיון האינטואיטיבי שלנו, אבל היא עובדת, יש נוסחאות. זה אפשר לחשב. ברגע שמנסים לתפוס אותה, היא מפסיקה לעבוד, זאת אומרת, החומר מגיב אל הבחינה שלנו, ומפסיק להיות גלי, הופך להיות חלקיקי. אני עובר לנמשל. הרבה מהתובנות הרוחניות הן בנויות כך. ניסיתי יותר מדי להבין אותם, ניסיתי להחזיק אותם חזק מדי, ניסיתי להבין אותם חזק, הן נעלמות. הרב דוב זינגר היה קורא לזה אחיזת סבון. חזקת חזק מדי, הסבון קפץ רטוב, קפץ מהיד. זאת אומרת, יש משהו בעולם הזה, של נקרא לזה שחייה בחופי הרוח, שזה אחיזה מאוד עדינה, אני מבין ולא מבין, זה חוזר לתורה, השיחה א', מנצנץ והולך, ברגע שמישהו ישאל שאלה טובה מדי, וניתן תשובה טובה מדי, הוא יהיה חלקי כבר. ברגע שאני אתפוס אותו, אסביר אותו בדיוק, אתן את אותו רגע, בסדר, הוא הפך להיות מילים, הפך להיות מידע, אין שם כבר את הנס. מי שמכיר את זה קצת בניסים, ברגע שבודקים את הנס לרוב הוא לא יגיע. הוא מגיע באיזשהו מקום, אפשר לראות אותו על המסך לאחר מכן, אבל זה דורש תנועה מאוד עדינה, ריקוד מאוד עדין, בשביל לאפשר לו בעצם להתרחש. זה דורש את הפשטות של אותו יהודי, שלא יודע כלום, ולכן הוא מאפשר לדברים לקרות. אז נראה לי שזה עוד אסוציאציה שקשורה, מתכתבת עם מה שרבי נחמן אומר, שבסופו של דבר, ללכת עם הידיעה עד הקצה, זה מוביל למקום שבו היא איבדה את הפשר שלה, אין לה כבר את הרוח, הפכה להיות משהו כמעט מילים, אבל לא נורא אומר, מותר להיות שם, תמשיך הלאה, תהיה, תתפלל, תתחנן, אולי דווקא זה יפתח לך פתח בהשגה גבוהה יותר. 5, רק אני ניסחתי את זה, הסברת יתר מעלימה את החיוניות של הנושא. כאילו יש מידה עד כמה אפשר להסביר.
עוד טיפה הסברתי, עברתי את המידה, הגעתי לאי הידיעה, אבל הוא מנחם אותנו, בסדר, מותר להיות שם, אולי זה יפתח עוד משהו, אבל זה לא לחזור חזרה ולהתחיל להסביר שוב, בסדר, בוא נמשיך, אז לא הבנתי. יש פה תנועה של רצו ושוב, שזה עוד מושג שמופיע, ובטח נפגוש במקומות אחרים. רק שפה הרצו ושוב זה הולך קדימה כל הזמן. אבל אתה מחזיק וזה ייפול, מחזיק וזה ייפול, להיות בקיא ברצו, להיות בקיא בשוב, נלמד את זה, אני לא רוצה כרגע להסביר את זה. אז התנועה הזאת של, אפשר, בסדר, זה לא נעים, אבל צריך גם לדעת להיות שם. אולי אחר כך פתאום יהיה בהירות חדשה, עוד פעם שם, עוד פעם שם. זה התנועה למעשה שהוא מתאר פה. אני רוצה למשוך את זה לעוד מקום שהוא לא הזכיר כאן, אבל אולי זה קשור לתשובה, וזה המקום של טעיתי. המקום של טעיתי זה אחד המקומות הנפלאים שיש לנו פה בעולם. מי ששמע, מכיר קצת, יודע אולי מה אני מתכוון, אני אסביר עוד טיפה. כמה זה משחרר להגיד טעיתי? תמיד אמרתי משהו, הוא לא היה מדויק, מישהו שואל אותי שאלה עליו. עכשיו, אני יכול להתעקש ולהסביר ולהאחז, ובסדר, אבל לפעמים, אם אני אומר, בסדר, טעיתי. אז הבעיה נפתרה, פשוט טעיתי. אם באמת אני מוכן לטעות, אולי תובנה חדשה תעלה, ואני אבין את זה מחדש. אם אני לא מוכן לטעות, אז לא. אז האופציה של טעיתי, היא מתחברת לי למקום של אי הידיעה פה באיזשהו מקום, לא בצורה ישירה, אבל נראה לי שהיא קשורה, ולפעמים אני אומר, מישהו שואל אותי שאלה, ואני מתחיל להסביר ולנסות, ואני אומר, הוא לא מבין, אני לא מבין. איך שכחתי את המילה הקדושה טעיתי? איך היא נשכחה מזיכרוני? רשמתי לי בכמה מקומות, תזכור את המילה הזאת. רבי נחמן אומר שאדרנה בי זה, במקום אחר אומר, זה שם. אדרנה בי ברמית, אני חוזר בי. זה שם קדוש, כאילו, להגיד אני חוזר בי, הוא אומר, זה בעצם לחזור בתשובה. טעיתי. אז הוא אומר פה, שגם התשובה, האפשרות להגיד, טעיתי, היא פתח למשהו עצום, שאולי בלי שנעבור אותו, יישאר באותו מקום שהיינו בו מקודם. עכשיו, לא כל היום אגיד טעיתי, אם לא טעיתי, לא אגיד טעיתי, אי אפשר לזייף את זה, אבל אם באמת אני מגיע לאיזה קצה, אומר, בסדר, טעיתי, ממשיכים הלאה. האם מוכרים לכם מקומות בהם הגעה למצב של קצה, של אין פתרון, של אי ידיעה, היא פותחת פתח לצעד הבא. הגעה למקום של ייאוש, של קצה, פותחת פתח פתאום לזה משהו חדש. זה יכול להיות גם בדברים מאוד מאוד אנקדוטיים, שאפשר לספר אותם, וכמובן גם בדברים מאוד מאוד גבוהים. יש למישהו דוגמה שהגעה לנקודת קצה פתחה? איזה פתח חדש? משהו אפילו הכי פשוט שבעולם. בגדול ההרגשה הזאת שאין לי מה להפסיד, כבר נפלתי, מפה כבר אפשר רק לעלות. אז יש לך דוגמה, אני מחפש דוגמה, סיפור כזה, שיש בו מקום שנפלתי, אין לי מה להפסיד, ודווקא זה עצמו פתאום פתח משהו חדש. שבדיוק אני אגיד, כמה טוב שנפלתי, אחרת לא הייתי מגיע למקום החדש. עולה לי שואה. עולה לי שואה. לא קטן, אבל אם תחליט הידיעה שלא נדע, זה שם, בשבילי. כן. חשבתי שתגיד משהו אחר, אוקיי. אז אתה אומר, השואה מה? היא לוקחת לקצה, וזה פותח לך משהו? הפוך ממה שאתה מבין, מה שאתה מעלה על הדעת, כל מה שאתה... כל שהגענו שאתה מבין את ההשגחה, זה הפוך על הפוך, זה תכלית הידיעה. זה תכלית הידיעה שלא נדע. אחר כך זה פתח למקום, לידיעה חדשה, שהיא כבר אחרת. דברים אחרים, הבנתי, זה מה שחשבתי. לא מבינים עדיין, אנחנו לא מבינים, אבל זה פתח. אז אתה אומר, ברמה ההיסטורית, מצב כזה שהוא קצה, שאי אפשר להבין אותו, ואי אפשר, הוא היסטורית, אתה אומר, זה לא אישית, אתה אומר, היסטורית הוא פתח איזה פתח למשהו אחר, שאולי, בלי להגיע אליו, אי אפשר לפתוח אותו. כאילו הוא הוביל את תודעת הגלות הישנה עד הקצה. אפשר לומר, במובן מסוים, היא עוד קיימת במקומות אחרים היום, אבל הביאו אותה עד הקצה ופתח איזה פתח. אז זה מעניין, זאת אומרת, בזווית ההיסטורית אפשר לראות את זה.
אני יש מאמין דוגמה שאתה- קטנה, אבל ממש קטנה, יצחק. כן. בעלי נפצע, נפל, הוא נפל. נפל הכוונה היא, נפל נפל, לרצפה מגובה, אין הכוונה... נפל על הרצפה, כן, נפל כן. על הרצפה. אבל נפצע קשה, ובזכות הנפילה הזאת התגלו לנו עומקים, גם בחברות בינינו, זאת אומרת, שלא התגלו קודם. אני לא רוצה להגיד שלא היו מתגלים אחרת, כי לא יודעת. כן. זאת אומרת, מביאה דוגמה של מקום קשה, מקום כואב, מקום עם קושי מאוד גדול, זאת אומרת, דווקא המעבר דרך הקושי הזה, פתח איזה משהו בחברות שלכם, ביחסים שלכם, כן. זה היה, אפילו יכול להתאים במקרה קצת אחר, כמו מריבה מאוד מאוד גדולה ומאוד מאוד עמוקה, שמביאה ממש לקצה כבר, ופתאום קופץ שם משהו, דווקא מתוך המקום הזה, שהוא יותר גבוה מהמקומות שהיו מקודם, נכון? זה גם מעניין, דוגמה כזאת אפשר להביא במקרים של זוגות. בסדר, אני הבאתי לי כמה דוגמאות, אבל בוא נראה מה... אני מרגישה את זה גם בקטע של חינוך ילדים, לפעמים שאתה מגיע, או שיש לך איזו התמודדות עם ילד שבאמת היא מאוד מאוד קשה, ואז היא מביאה אותך לכל מיני מקומות שבהתמודדות רגילה לא היית מגיעה למקומות האלה. אני יכול להגיד שהתמודדות עם ילד שהיה לנו... יותר בקול, משה? אני יכול להגיד על התמודדות עם ילד שהייתה לנו, שבסוף הביאה לאבחון שגרם לנו לדייק את הטיפול בו, ומאז המצב בשמיים הכי טוב שיכול להיות. זאת אומרת, היה צריך להגיע לקצה, בשביל שמתוך הקצה להגיע למבט החדש על הדברים. כן. יפה. אני מכיר את זה בביקורות, קיבלתי כמה פעמים בחיים, ביקורות שנוקבות עד התהום, זאת אומרת, לא טעות קטנה, אלא שבעצם פתאום אני אומר, כל מה שאני עושה צבוע בצבע של אגו, או צבוע באיזה צבע מלאכותי, וכאילו בעצם הכל מתפרק. זה נראה לי קצת מקום כזה של להגיע לקצה. ובהתחלה זה נראה דבר נורא והיום, הכל נעלם. אבל לפחות עד היום, בבוקר למחרת, או יומיים אחר כך, פתאום הכל קיבל צבע אחר, קיבל אור אחר. וזה אפילו לא תשובה לשאלה, אין תשובות לשאלות, זה לא תשובה למה אלא זה כן היה איזו מקפצה שפתחה למקום אחר. אז נגיד, זה נראה לי דוגמה אולי עמוקה קצת, אבל שגם כן איזה, דווקא הבנה שהכל הוא שגוי, או צבוע באיזה נסיוב לא נקי, היא יכולה להביא לאיזה פתיחה, ואני משוכנע שזה יכול לקרות גם היום או מחר. זאת אומרת, זה אינסופי, הוא אומר רבי נחמן. אפשר שוב ושוב ושוב, להתקל בזה, זה לא נעים, אבל זה חתיכת מכה, אבל זו מכה שיכולה לפתוח פתאום איזה פתח אחר. אני חושב שזה גם מתכתב, כמו שאמרתי, אני לא מתאמר להבין, מנסה היום ללכת מסביב, ושההבנה תקפוץ, תנצנץ מאליה, אבל נראה לי שזה גם מתכתב עם דבר כזה. וכמובן, יש אנקדוטות קטנות, כן, יש אנקדוטות קטנות שאני מאמין שאם תחפשו השבוע, אולי תמצאו, אני לא יודע, כאילו, בלי להגיע לייסורים הגדולים של החלל הפנוי הזה, לא דיברתי עליו היום עדיין, שבו יש איזה ריק כזה בין עולם לעולם, או משהו כזה, אלא אפילו אנקדוטות קטנות, שלפעמים הם מגיעים לקצה, פותח פתח. יש לי סיפור כזה, דווקא מתחום הטיפול, לפני הרבה שנים, אז נראה לי שאין פה בעיה של אתיקה או סודיות, הרבה שנים עברו מעט, זה בחור שלא הצליח להתחתן, לא הצליח לנהל דייטים, והוא בא לבקש עזרה. ישבתי איתו כמה פעמים, היה בחור מאוד טוב, אבל הוא ממש היה נעול בתוך המעגל שלו, זאת אומרת, לא הצלחתי לתת איזו תנופה שמוציאה אותו החוצה מהמעגל שלו, אז בעצם זה חזר על עצמו כל הזמן, לא אפרט, זה גם לא הנושא פה כרגע, מה בדיוק היה, והרגשתי שאני לא יכול לעזור לו יותר. ואז, כשנפגשנו לפגישה הבאה, אז אמרתי לו, אני רוצה להגיד לך משהו, תראה, אני מרגיש שיש אנשים שאני יכול לעזור להם, יש אנשים שאני
אני לא יכול לעזור להם. הכלים שלי, מה שאני יודע או מכיר, לא יכולים לעזור להם. ואני מרגיש שאני מיציתי את היכולת שלי ואני לא יכול לעזור לך. אני חושב שזה יהיה סוג של רמייה, אם עכשיו אתה תמשיך לבוא כל פעם, כשאתה ממוקד מטרה, ואני מרגיש שאני לא יכול לעזור לך. הבחור שמע את זה. מאוד היה לו קשה. אמר לי, אתה יודע מה אני מרגיש עכשיו? אני מרגיש כמו בדייט, שבחורה אומרת לי, בגלל שלי יש כל מיני קשיים, אני לא רוצה להמשיך את הדייטים. וכולנו יודעים שבעצם אתה אומר לי שאין לי סיכוי. כשהוא אמר את זה, הוא אמר את זה בכאב גדול. ממש, הוא נתן לי כמו איזה גל, מכה בלב. וואו, כמה שהוא צודק. בעצם, אני נוטש אותו. בעצם אני משאיר אותו בלי כלום. אבל לא רק כמה שהוא צודק. זה הפעם הראשונה שהוא אמר לי משהו מחוץ למעגל שלו. זה הפעם הראשונה שפתאום הרגשתי משהו חי בדיבורים שלו. פתאום היה פה משהו כן ואמיתי, ולא דקלום חוזר של הדברים שהוא רגיל להגיד. ובאותו רגע אמרתי, אז אנחנו ממשיכים. ובאופן פלאי, תוך 3 פגישות, הוא יצא עם בחורה, הוא נשוי איתה עד היום, אני חושב ש15 שנים. זה היה תהליך מדהים, הוא בחור מצוין, הזדמן לי לפגוש כך או אחרת, אילולי שהייתי מתייאש, הוא אומר לו, אני לא יכול לעזור לך, לא הייתי יכול לעזור לו. זה אנקדוטה מכיוון אחר, לא מהכיוון של הביקורת הקשה שמפילה ואי הידיעה, אלא באמת מצב של אי ידיעה. אבל שוב, זה אולי, לא יודע אם זה דומה יותר לפירוש הראשון מהסיפור על היהודי הזה, שקרה איזה נס בזכות זה שלא ידעתי. אבל ברמה הבין אישית, אני מניח שבאמת הוא הגיע גם כן למקום שבו הבין, אין לי עוד דרך, אני לפני קיר, ופתאום יצא משהו מתוכו מאוד חי, מאוד אישי, מאוד מחבר, וזה בעצם חולל את השינוי. אז זה קורה הרבה פעמים. זה לא יכול להיות אסטרטגיה. מה? זה לא יכול להיות אסטרטגיה טיפולית. אני לא יודע. צריך באמת להגיע לייאוש הזה. אני מאמין שאם הייתי עושה את זה בתור טריק, זה לא היה נוגע בי גם, כן? גם לא היה, יכול להיות שהיה מגיב, אני לא יודע, אבל אמרנו שלא יודעים היום, אני לא יודע שום דבר, אולי זה כן, אולי לא, אבל זה לא, בינתיים אני עוד לא מסתדר עם זה, אולי פעם, היום לא. אז מעניין אם תמצאו דוגמאות במשך השבוע למקומות כאלה, שדווקא מקרה של קצה, או מקרה של טעות, או מקרה של אי הבנה, למרות שאני אומר שוב, זה לא בהכרח מה שרבי נחמן מדבר, הוא מדבר ספציפית על תשובה כן, אבל על העניין של לימוד והבנה, שמגיעים למקום שבו בעצם אי אפשר להבין. ולפני הסיום אני רוצה לקרוא אזהרה חמורה לאיזון. 2 אזהרות. אזהרה ראשונה, עבודה במקומות האלה דורשת משאבים. לא כדאי, אסור להכניס מישהו, אפשר לקחת מישהו לאי הידיעה, לא כדאי לעשות את זה אם אין לו משאבים. אפשר להתפרק, אפשר להיגמר, זאת אומרת, זה ממש סכנה. זאת אומרת, אין פה המלצה לעשות את זה לכל אחד. אם יש לי כוח או אם אין לי ברירה, אני עובר את זה. אבל להיזהר, זה דורש משאבים, זה לא מתאים. ממש מוקב זמן, שזה מקום של אי ידיעה, שצריך שם משאבים, סליחה שאני מתפרץ. מה אתה אומר? ממש מוקב זמן, שאנחנו נכנסים למקום של אי ידיעה. מי שמכיר, אני לא יודע, לא כולם מכירים את זה. יש מקומות שאנחנו לא עובדים כשאין משאבים. זה חזק מדי. זה יכול לפרק מישהו. אין מצווה לפרק מישהו, ולהגיד הוא ייבנה מתוך זה. אבל אם באמת יש כוח ויש משאבים, ויש דברים, הגעה, זה יותר תורה אישית, רבי נחמן לא הציע להכניס מישהו אחר לזה, אבל אפשר להסביר לאנשים שהמקום של אי הידיעה הוא מקום שהוא אפשר להיות בו כמה שהוא קשה, הוא כן יכול לפתוח פתח, אבל לא להביא אנשים לשם, כי לא לסדוק את הקרקע לפני שאני יודע שהוא יכול להחזיק בה. והאזהרה השנייה אומרת הדבר הבא, השיחה הזאת היא חרב פיפיות, לא זכה, נעשה לו שם מוות, זכה, נעשה לו שם חיים. זאת אומרת, התורה של אי הידיעה, אם נלקחת באי ידיעה, היא יכולה להוביל לחיים. אבל אם מישהו מנחס אותה, הוא אומר, אני לא צריך שום דבר, רבינו אמר, אי הידיעה, לא צריך לדעת, אני עושה את זה, תקפוץ לי. זה ממש מסוכן, זה יכול להיות פתח לאטימות, זה יכול להיות פתח לאי נכונות לשמוע ביקורת, אי נכונות לברר אמת ולפרוח שגיאות ולהתקדם. למעשה הדרך להתקדם, בדרך כלל בנויה, זה שאני מבין שטעיתי, מישהו מסביר לי, אני מבין שיש פה משהו, ואני מתקדם. אבל אם כל ניסיון לשאול שאלה, ולהגיד למישהו, תשים לב מה כרגע, איך, כשמעתי בשיעור שזה שאין תשובה, זה לא אומר שאני לא צודק, אני צודק.
רגע, אבל אתה לא צודק. זה לא אומר שאתה צודק, זה גם לא אומר שאתה לא צודק, זה לא אומר, אבל הכל יכול להיות. אז זה אומר, אפשר, ואני חושש שאפשר. כולנו יכולים להשתמש בטעות, בתורות מהסוג הזה, גם במסירה לקדוש ברוך הוא שמסירה אחריות, וגם בתורת אי הידיעה הנפלאה הזאת, ואפשר גם ליפול. אז זכה, נעשה אותו סם חיים, והתנועה... והסימן הוא בעצם מתוך ענווה. הסימן הוא אם זה מתוך ענווה, ולא מתוך להסיר אחריות או משהו. לאסתריה יש סימן, אבל אני כתבתי, אינני יודע מה הדרך שנבטיח שאנחנו בסם החיים. אינני יודע אם יש דרך כזאת בכלל. אולי בשביל זה צריך את הצדיק, אבל פעמים רבות, ארבע צריך. פעמים רבות גם הצדיק צריך, זה צדיק שיראה שהוא צדיק. לכן יש פה אי ידיעה, אם לא נהיה פתוחים לזה, אין לי תשובה לשאלה. ייתכן שאתה צודק את אסתריה, זה פטנט מצוין, אם יש ענווה, אבל אפילו ענווה יכולה להיות מזויפת. נראה לי שמוטב להישאר באי ידיעה, אין לי תשובה, אבל לשים לב לזה, שאלה תורות שיכולות להיות פתח עצום לחלק מהאנשים, ממש לשחרר אותם מהסבכים שנקלעים לתוכם, בניסיון להבין ולהסביר, עוד שהולכים לאיבוד. מצד שני, יכולות גם להיות פתח לסגור פתחים בלב, ולאטום, ולהגיד, זה לא מעניין אותי. אני יכול לסיים בסיפור נחמד, שהוא קשור לנושא ביטחון, אולי זה פרומו, נדמה לי, לשיחה הבאה, או לעוד כמה שיחות. פגשתי פעם איזה ברסלבר, היה לו חנות פלאפל, והייתי שם עומד בטרמפיאדה בדרך הביתה, והייתי קונה אצלו פלאפל. והיה מקום מלוכלך מאוד, ולא מטופח. אז פעם ניגשתי, אמר, יהודי כזה יקר כזה, ברסלב אמיתי כזה, מבוגר. אמרתי לו, יש לי לך הצעה, מה דעתך? אתה יודע כמה יפה יהיה אם תנקה את השולחנות, תנקה את הרצפה. זה יהיה כזה תענוג להיכנס ולראות מקום מסודר ונקי. זה ממש יהיה דבר, חסד גדול שתעשה איתי עם אנשים שיבואו לפה, אם תנקה את זה. תשמע, תודה. ואז עשיתי את הטעות הגדולה, ואמרתי לו, חוץ מזה, היה שם פלאפל מתחרה. יכול להיות שבאו יותר אנשים גם כן לפלאפל שלך. זה יותר נעים להיכנס. באותו רגע אמר, עצור, אני לא מוכן לשמוע אותך, הפרנסה לא באה לפי ההשתדלות, הכל מאת השם, והוא לא ייפה את המסעדה. יכול להיות שאם לא הייתי אומר לזה, אני אייפה אותה. עכשיו, זו דוגמה של לקח קו מאוד קיצוני, אמר, אני לא מוכן לעשות דברים בשביל, אבל רגע, אז אולי בכל זאת לעשות בשביל שנעים. אני אומר, אפשר להשתמש בכל מיני תורות דברים, אבל אני באמת, אפילו שם אני לא יודע, זה הסיפור יפה, היהודי יקר מאוד, ואני המשכתי לקנות שם, הכשרות שם אתה יותר טובה, לא יודע, המשכתי לקנות שם למרות שזה לא היה. אבל מעניין, לאן אפשר לקחת כל דבר, כן? אינני יודע, אבל זו תנועה מאוד עדינה. אז אם יהיו סיפורים, אני מודה לאלה ששלחו לי משוב השבוע, אני לא הקראתי, זה היה משובים חלקם מאוד עדינים ואישיים, אני מזמין עוד, זה מאוד נותן לי איזו הרגשה שגם אם אני לא רואה מי מולי, לא רואה קורא מסך אחד, שאיזו תנועה של חיים שמתרחשת אצל מישהו שלומד או שומע, אז אני מאוד מודה מראש שמישהו ישלח לי איזה משוב, סיפור, משוב, ואולי יזדמן לכם ניצוצות חדשים בכל התורה הזו, זו תורה רחבה מני ים, ולגדלותו אין חקר, גם בחלק של התשובה והנפילה, וגם בחלק של הידיעה והידיעה, יש פה פתח להמון המון דברים. שאלה. יהי רצון שיהיה לה טובה. מה? יש לו שאלה קטנה שעולה לי, אני שואל את עצמי... מי זה? אני מחפש? מיכאל סוויסה. מיכאל סוויסה, כן. אני שואל את עצמי, מה צריך להיות קודם? ברסלבר או מתנגד? כי לכאורה הדבר הפשוט זה לדעת, ואז אתה פוגש את רבי נחמן, אתה אומר, וואלה, יש סכנות. הסיפור על פלאפל מאוד תפס אותי שזה... צריך פה באמת איזונים, והשאלה איך אי אפשר ללמוד רבי נחמן לבד. נכון, לא פשוט. אפשר, כן, אבל זה יכול לקחת בכל מיני מחוזות. טוב, יפה, אז נשאר בשאלה, זה נראה לי מצוין למפגש היום, נשאר בשאלה. לא יודע, אם ככה, כל אחד בסיפור החיים שלו, מה נגיד. אז שנזכה לצלוח בשלום גם את המחוזות האלו, ולגלות עוד דברים, ונתראה בעזרת השם בשבוע הבא. תודה רבה. לילה טוב ולהתראות. אמן, תודה רבה יצחק.